מה שמים בפלפלים ממולאים? מה הולך ליד קציצות ותפודים? אורז, אורז, אורז. ים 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 ים, אורז, אורז, אורז. ים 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 ים, סינים אוכלים אורז עם מקלות, איטלקים אוכלים ריזוטו פטריות שעשוי מאורז, אורז, אורז. ים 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 ים, אורז, אורז, אורז. ים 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 ים, אורז לא כבד, זה קל המאכל, בחתונות זורקים אותו בכלל לא מבושל. אורז, אורז, אורז. ים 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 ים, אורז, אורז, אורז. ים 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 ים, אורז זה דבר כזה טעים, זה בא לי טוב במיוחד כשאני רוצה לאכול אלף ממשהו.